ערוץ אלפיים, מעירים את הנשמה. שלום, שלום וברכה לכם, צופים ומאזינים יקרים, ראשון בחמש בסייעתא דשמיא, ערוץ הקודש, ערוץ אלפיים. אתם צופים ומאזינים לנו כאן מארץ ובעולם כולו, ואנחנו זוכים, בעזרת השם, שוב. יום ראשון, שעה חמש, ללמוד מדברי קודשו, דברי תורתו שרבנו שמשון חיים נחמני, עליו השלום. הזרע שמשון, והשבוע בסימן בעצם סיומם של ימי הפסח שעברו עלינו, ואנחנו בעזרת השם מקווים, מקווים שבורא עולם יגאל אותנו, ונזכה לבשורות טובות ולישורות, בעזרת השם, וכל האורות שהושפעו עלינו, אם בליל הסדר, אם בשביל של פסח, ימשיכו וילוו אותנו. גם בימים הבאים לקראתנו בעזרת השם. פרשת השבוע, הפרשה שנקרא בשבת הקרובה, היא פרשת קדושים, פרשה עם המון מצוות, מה כן לעשות, מה לא לעשות, אבל אפשר להגדיר ולכלול חלק גדול מהם בקטגוריה של בין אדם לחברו. ואנחנו נרצה להרחיב על זה ולראות את הסגולות הגדולות, הדברים הגדולים שמביא כאן רבנו שמשון חיים נחמני בזרע שמשון על פרשת קדושים, ומשם נתרחב כדרכנו בקודש לסיפורים, חיזוקים, תובנות, לקחים לחיים, בעזרת השם, ובשם השם נעשה ונצליח. השם, שפתי דפתר ופי אגיד. תהילתך, ואנחנו כבר מראש אומרים שבעזרת השם, זכות רבנו שמשון חיים נחמני תעמוד לכל הצופים והמאזינים. אתם צופים בנו כעת בשידור חי, תשתפו, תשתפו את החברים, תשתפו את המכרים, אכפת לכם מהם, אתם אוהבים אותם, בין אדם לחברו, כפי שתכף נדבר, אז תזכו אותם בסגולה העצומה הזו של הזרע שמשון, שרבים רבים נושעו בזכות הבטחת הצדיק, שיסייע להם גם בעולם הזה, גם בעולם הבא, גם בנים חכמים ונפונים וגם בתים מלאים כל טוב. אז זהו הזמן, זוהי השעה, בשם השם, נעשה... ונצליח, אז כאמור, פרשת קדושים. יש בפרשה הזו את הפסוק הכל כך ידוע, ואהבת לרעך כמוך, וכולנו מכירים, מי לא יודע, מי לא מכיר מה שאמר רבי עקיבא, זהו כלל גדול בתורה. זהו כלל גדול בתורה, ואהבת לרעך כמוך, ועל זה מביא הזרע שמשון, מביא את הפסוק, פסוק בתהילים, פרק קט"ז, פסוק א', שם אומר דוד המלך עליו השלום, אהבתי, אהבתי כי ישמע אדוני את קולי תחנוני. ושואל הזרע שמשון, ובאמת זו שאלה שצריך לשים לב אליה, מה זאת אומרת, אהבתי כי ישמע השם. תגיד, תאהבתי, כלומר, אני מתאווה לכך, רוצה, רוצה בכך, משתוקק לכך שבורא עולם יקבל את התפילה שלי, ישמע בקולי, ישמע את התחנונים שלי. אבל מה זה, אהבתי כי ישמע השם, מה זאת אומרת, לאהוב שהשם שומע, אני מתאווה שהשם ישמע. מה העניין פה של אהבה? ועל כך הזרע שמשון מביא שלושה תירוצים נפלאים ומתוקים, שכל אחד מאיתנו, מלמד אותנו יסוד חשוב לחיים, ולא פחות מכך, יסוד מאוד מסוגל לחיים, להצלחה האישית של כל אחד מאיתנו. אז בואו נראה את זה אה, ביחד, בעזרת השם. התירוץ הראשון שמביא הזרע שמשון, הוא על פי האריזל. אנחנו יודעים שלפני שלפ... התפילה בבוקר, לפני תפילת שחרית, אנחנו מקפידים להגיד לשם ייחוד, ואחרי הלשם ייחוד אנחנו אומרים שם הרי אני מקבל, מקבל עליי. או הרי אני מקבלת עליי, מה מקבלים על עצמנו? מצוות עשה של ואהבת לרעך כמוך. זה מופיע בכתבי אריזל. אריזל כותב שזה מאוד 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 חשוב לקשר ולחבר את עצמנו עם כלל ישראל. ואהבת לרעך כמוך. אתם יודעים, זה לא פשוט. כי לפעמים קורה שאתה... אה, יש לך עניינים? יש עץ הערה, יש סכסוכים, יש... אה, מישהו פגע בך, מישהו אמר לך איזושהי מילה, מישהו עשה מעשה לא טוב. איך אתה בא עכשיו, אתה תשקר, אתה תגיד, אני מקיים מצוות אה, ואהבת לך כמוך ואוהב את כל אחד מישראל כנפשי ומאודי. זה לא פשוט, אסור גם לשקר. אז מה עושים? אז לכן צריך באמת להתגבר ולהתחזק בעניין הזה. כן למחול וכן לסלוח. כמו למשל בקריאת שמע שעל המיטה, אנחנו אומרים הרי אני מוכל וסולח, אז תתכוון למה שאתה אומר, תמחל ותסלח. באמת, יש סיפור מעשה ידוע, ת, תכף נראה את התירוץ של הזרע שמשון, אבל פה אני חייב להביא סיפור, מעולם לא סיפרתי אותו כאן במסגרת התוכנית, על גדול הדור, חכם, שלום הכהן, שליטה, ראש שיבת פורת יוסף, אשרינו שזכינו, שהוא אה, אה, מנהיג דורנו. והוא בנו של המקובל האלקי רבי אפרים הכהן, שהיה תלמידו המובהק של הבן איש רי, זכותו תגן עלינו אמן. אז חכם שלום הוא כהן כידוע, והוא סיפר, אני שמעתי את זה ממנו, הוא סיפר שכשהוא היה בחור צעיר, אז יום אחד הוא עלה לאוטובוס על לנסיעה בדרך לישיבה, לישיבת פורת יוסף. ומשום מה, כנראה מישהו דחף שם מישהו אחר, ואותו אחד שדחפו אותו חשב שזה חכם שלום. חשב שזה הבחור שלום הכהן, הוא זה שדחף אותו, ונתן לו אגרוף. ונתן לו אגרוף ממש חזק ומכאיב, אבל מכאיב עוד יותר ההשפלה והבושה שהוא חווה שם לעיני כל, לעיני כל הנוסעים באוטובוס. זה לא נעים, תחשבו על זה. ובסדר, הוא ספג את זה בשתיקה, הוא לא החזיר לו. אבל הוא איזה פלא, למחרת בבית הכנסת, מגיע חכם שלום להתפלל. ושם נמצא לא פחות ולא יותר ולא אחר מאשר אותו, האגרופן, אותו זה שהיכה אותו באגרוף. והוא אומר, מה אני עושה עכשיו? אני כהן, אני צריך לברך ברכת כהנים, אבל מה הברכה? כן, לברך את עמו ישראל באהבה. יש פה אחד שאני לא אוהב אותו, יש פה אחד שאני לא מסוגל לברך אותו, הוא בייש אותי, הוא זילזל בי, הוא השפיל אותי, הוא היכה אותי, איך, איך אני אברך את זה? אז הוא התחיל ואמר, בסדר, אולי אני אצא מבית הכנסת. אולי אני אצא מבית הכנסת לפני שהכוהנים צריכים לעלות לדוכן, ואני לא אברך בקעת כוהנים היום. אני לא מסוגל לברך אותו. מצד שני הוא אומר, איך אני אפסיד מצווה גדולה כזאת? שלוש מצוות, מצוות עשה להפסיד אותן, אני לא יכול לעשות את זה. אבל מצד שני, יש לי את העניין איתו, מה אני עושה? והוא מתחיל לחשוב מכאן לשם ומשם לכאן, עד שהוא אמר לעצמו, אומר, ריבונו של עולם, אני מוחל מחילה גמורה ושלמה לאותו יהודי, ואני אוהב אותו, הוא אח שלי, ואני אוהב אותו, ואני דן אותו לקו זכות. הוא כנראה יתבלבל, הוא כנראה טעה, בוודאי הוא טעה. ולכן, ריבונו של עולם, אני מוחל לו ואני אוהב אותו, ואני אעמוד לברך עכשיו את כל הקהל וגם אותו בכללם. הוא אומר, ככה עשיתי, ובאמת יצא לי, עם כל ההשפלה וכל הכיף וכל הבושה הגדולה, יצא לי מהלב. יצא לי מהלב, וברכתי, וברכתי גם אותו. איזה סיפור גדול, איזה מסר גדול. אנחנו לומדים מכאן כמה אנחנו לא צריכים, למרות הכל ועל אף הכל, לבוא ולדון את האדם לקו זכות, שזה גם מצווה שבפרשה שלנו, בצדק תשפוט עמיתיך, ולהבין, להבין שלפעמים טועים. וגם אם הטעויות קשות, תמיד חשוב שיישאר הכוח לסלוח, תמיד חשוב שתישאר היכולת לסלוח, כי זה כל האדם, אנחנו לא נוכל להתקיים פה אם אנחנו כל הזמן נהיה במריבה, במחלוקת, וחילוקי דעות, זה לא טוב. אפשר לחשוב אחרת, מותר לחשוב אחרת, כשם שפרצופיהן אינם שווים, כך דעותיהן אינם שוות, אבל היא מחלוקת ומריבה, זה דבר לא טוב, לא מועיל, לא תורם לקידום של שום דבר, רק אהבה, רק עם אהבה ננצח, וזה דבר מאוד מאוד אה, חשוב. על זה אנחנו אומרים, ואהבת לרעך כמוך, אז נאמר, ואהבת לרעך גם אם הוא לא כמוך. שמתם לב, ואהבת לרעך, גם אם הוא לא כמוך, ככה נוסיף, מוסיפים כמה מילים באמצע הפסוק. נכון, הוא לא כמוני, אבל אני אוהב אותו, ותכף נחייב ונדבר גם על הנושא הזה, אבל כמה זה חשוב, כמה זה חשוב לאהוב יהודי ולדון אותו גם לקו זכות ולקבל אותו איכשהו, וככה בורא עולם אוהב אותנו, ככה בורא עולם רוצה שנהיה תמיד, בעזרת השם. יש מעשה, אם... אם כבר, אם כבר דיברתי על הנושא הזה של לדון לקו זכות, יש מעשה נפלא ביותר שמלמד אותנו כמה חשוב לדון לקו זכות, כמה חשוב לנסות לצד מחוץ לקופסה ולהגיד, רגע, אולי הוא לא התכוון ואולי הוא באמת, זה היה משהו אחר ואני לא הבנתי. היה בחור, בחור ישיבה אחד, שהוא היה רגיל לסמן על שטרות כסף שהיו באים לידו, לסמן איזשהו סימון. זה היה איזה הובי, תחביב שלו. כי הוא היה רוצה לראות האם מתישהו מילון לאון ככה זה יסתובב ויחזור בסוף אליו השטר הזה. הוא ישלם את זה במכולת, בעל המכולת יעביר את זה למישהו אחר, ואותו אחד יעביר את זה גם למישהו אחר, ובסוף אולי שהוא זה יחזור אליו וקרה לו באמת ככה פעמים שזה חזר אליו. ברור השם, הבחור הזה הקים בית עם בחורה יתומה מאבא, חמותו אלמנה כאמור, והייתה באה להתארח אצלם בבית. יום אחד החמות הגיעה, אה, והיא נתקעה בלי כסף. והיא רצתה לחזור באוטובוס, לא היה לא לה כסף בשביל הנסיעה. והיא ביקשה מהחתן, אם הוא יכול להלוות לה כסף. אז הוא אמר לה, בוודאי, בשמחה. ואז הוציא שטר של כסף, הביא לה אותו, ואז בחיוך כזה, אמר לאשתו, הבת של אותה אלמנה, הבת של חמותו, אמר לה, נראה מתי השטר הזה יחזור אלינו. כך הוא אמר לה, נראה מתי השטר הזה יחזור אלינו. החמות מאוד נפגעה. החמות מאוד נפגעה, היא אמרה לעצמה, איך הוא מעז לדבר אליי? מה הוא חושב, שאני נוהגת שלא כדין? מה אני אגנוב ממנו? מה אני אלווה בלי להחזיר? למה שאני לא אחזיר לו את הכסף? ומאז היא התקררה, ולאט לאט נתקעה את הקשרים, את היחסים, לא הייתה מתקשרת, לא הייתה באה. הבת כבר הבינה שיש דברים בקור, זה לא פשוט, אבל היא לא הבינה על מה, על מה מה על מה מדובר פה. היא ניסתה וניסתה, זה לא הלך. יום אחד היא ממש בכתה, היא אמרה לה, אמא, מה קרה? אמא, מה קרה לך? אמא כל כך אוהבת, כל כך תומכת, כל כך קשור עוד אחת לשנייה, למה פתאום נהיית כזו קרה אלינו? ואז האמא נשברה ואמרה לה, איך בעלך דיבר אליי? ואז אפילו לא הערת לו ולא אמרת לו כלום. כשמה ביקשתי? שהוא ילווה לי כסף ואני אחזיר לו? בעזרת השם, ודאי שאני אחזיר לו. והוא אומר לך בקריצת עין ובחיוך, נראה מתי השטר הזה יחזור. זה נראה לך הגון, זה נראה לך הוגן, זה נראה לך מידות טובות. איזה חתן זה? ואז הבת נפל לה להסימון והיא קישרה את הדברים ואמרה, אוי, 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 מה שהיה פה, אימא אימא יקרה. תצרכי ותמחלי, היה פה, הייתה פה אי הבנה, זה לא מה שאת חושבת, זה לא מה שהוא התכוון, אמא ממש לא. ואז היא סיפרה לה שלבעלה יש תחביב, שהוא רושם ועושה איזה סימון ורישום על השטרות, כדי לראות מתי והאם זה יחזור אליו. והוא התכוון להגיד שהשטר הזה שהוא הביא לך, נראה מתי הוא יחזור ואם הוא יחזור, אבל הוא לא התכוון שאני לא תחזירי את הכסף. האמא קיבלה את הדברים, מחלה בלב שלם. והכל בא על מקומו בשלום. הנה, מכאן אנחנו לומדים כמה צריך לדון לקו זכות. בצדק תשפוט עמיתיך. לפעמים זה קשה. לפעמים זה קשה, אבל אתם יודעים מה יצא בכל זאת לדון לקו זכות? תחשוב על זה שגם אתה רוצה שבמקרים שאתה טועה, שבורא עולם ידון אותך לקו זכות. ואם אתה תדון את חברך לקו זכות, גם אם זה צד רחוק, גם בורא עולם ידון אותך לקו זכות. אתם מבינים? אתה תגיד, חבר הזה, למה הוא פגע בי? המצב שלו ככה, קשה לו, יש לו מועקות, יש לו עניינים כאלה ואחרים. ואז גם בורא עולם, כשאתה תחטא, ואנחנו לפעמים חוטאים ונופלים, גם הוא יגיד, נכון, הוא חטא, אבל זה בגלל שקשה לו, יש לו מועקות. בדיוק כמו שאתה אמרת על החבר שלך. אז לדון לקו זכות זו לא רק מצווה, זו גם סגולה עצומה שאותך, או אותך, ידון לו לקו זכות, כי מידה כנגד מידה, במידה שאדם מודד. בה מודדים לו, ואם אתה תדון את חברך לקו זכות, גם אותך, בעזרת השם, ידון לקו זכות בסייעתא דשמיא. אם כן, נחזור לתירוץ הראשון של הזרע שמשון. הזרע שמשון מביא את, ה... כאמור, מביא את האריזה, לאריזה לומר שיש עניין. לכוון ולקשר ולומר, הרי אני מקבל, לפני התפילה, התפילה השחרית, הרי אני מקבל עליי מצוות עשה של ואהבת ערך כמוך, והרי אני אוהב כל אחד מישראל כנפשי וכמאודי. ועל אה, פי זה אומר הזרע שמשון, בזה יובן מה שאומר דוד המלך, אהבתי כי ישמע אדוני את קולי תחרוני. מה זאת אומרת אהבתי? שאל הזרע שמשון, מה זה אהבתי? אומר הזרע שמשון, אהבתי, מה הכוונה? אני אוהב כל יהודי. כי ישמע השם את קולי תחנוני. אם אני רוצה שבורא עולם ישמע את הקול שלי, אם אני רוצה שבורא עולם יקבל את התחנונים שלי, אני הולך להתפלל עכשיו. מהי הסגולה? מהי העצה לקיבול תפילות? זה לא פשוט שתפילה תתקבל. אתה יודע מה העצה? קודם כל, אהבתי. תאהב. את מי אני אוהב? את החבר שלך, את האח שלך, את השכן שלך, את אלה שאולי אתה לא כל כך מסתדר איתם, את אלה אולי שלא כל כך באים לך טוב בעין. תאהב אותם. ותאהב אותם, ואז בעזרת השם, ישמע השם את קולי תחנוני. זה מה שאומר דוד המלך. ואתם יודעים מה? אם דוד המלך אמר את זה, מי אנחנו? כמה שאנחנו, אולי לפעמים יש לאדם, אולי, מחלוקת עם מישהו, זה לא דומה ולא כמעט לעומת השונאים הקשים ביותר שהיו לדוד המלך. שרדפו את דוד המלך, כמה רדפו אותו. אפילו כשהוא היה מלך, היו באים מתחת לחלון. והיו אומרים, מתי ימות זקן זה ונזכה לבנות ולהקריב בבית המקדש? ככה לומר למלך ישראל, איזה ביזיון, איזו השפלה, איזו בושה. ודוד המלך אומר, ריבונו של הם משפילים, הם מבזים, הם מזלזלים, הם בועטים, אבל אני אהבתי, אני אוהב אותם, ואני בחלותם לבושי שק. כשהם חולים, אני לובש שק ומטענב ומתפעל עליהם, ריבונו של עולם. אז זה רבותיי, זה צופים יקרים, אהבתי כי ישמע השם את קולי תחנוני. אם אתם רוצים שהתפילות שלכם יתקבלו, תאהבו כל יהודי. ברגע שאתה אוהב כל יהודי, התפילה שלך מתקבלת. וזוהי סגולה עצומה לקיבול תפילות. יש דבר מאוד מעניין שבביא מרן הרב עובדיה זכר צדיק לברכה. מרן רבנו אומר, מה העניין הזה באמת לקשר את ה... לקשר עצמך לכל יהודי, לאהוב כל יהודי ולפני התפילה. אז הסברנו את זה מקודם, נביא עכשיו את הפירוש שמרן הרב עובדיה אומר. אומר הרב, תדע לך, אנחנו מתפעלים בתפילת שמונה עשרה, אבל בינינו, אנחנו לא מצליחים אולי לכוון בכל התפילה. קשה מאוד, צריך הרבה מאמץ כדי לכוון בכל התפילה. נו, אז איך התפילות שלנו יעלו? איך נזכה לקיבול תפילות? אומר מרן, אתה יודע מה בורא עולם עושה? בורא עולם לוקח, בוא נגיד לדוגמה, יש עכשיו בית כנסת. בית כנסת יש עכשיו 100 איש. כולם מתפללים ב-18. לא כולם מכוונים, כמו שאמרנו, זה לא פשוט. אבל יש אחד שכיוון מאוד, ואתה חונה לאדם דעת. הוא כיוון שם כי הוא רוצה ללמוד תורה, הוא רוצה להיות חכם. הוא רוצה להיות זכרן, לזכור את הדברים. אתה חונן לאדם דעת, הוא ולמד אנוש בינה, וחונן ומתך חוכמה, בינה ודעת. והוא כיוון, ברוך אתה השם, חונן הדעת, הוא כיוון, בסדר? אז יש לנו פה, בבית כנסת הזה, ברכת אתה חונן, כוונה שלמה. היהודי הזה, <coughs> למשל, בברכת ברך עלינו, הוא פחות כיוון. אבל היהודי שעמד לידו ב-18, הוא כיוון מאוד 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 בברך עלינו. אתם יודעים למה? כי ברך עלינו זה ברכה מסוגד לפרנסה. אתה חונן זה חוכמה, ברך עלינו זה פרנסה. והוא היה לו קושי גדול בפרנסה. כיוון מאוד בברך עלינו. או עכשיו, אנחנו כבר אחרי פסח. אז זה כיוון בברכנו. כיוון בברכנו, שזה סגולה לפרנסה. ואז יש לנו פה עכשיו ברכה מושלמת של ברכנו. היהודי הזה שכיוון בברכנו, הוא לא כיוון בביתה חונן. הוא גם לא כיוון ברפאנו. היה יהודי אחר, שלישי, שעמד שם, שהיה לו איזה חולי, והוא התפלל על עצמו, וכיוון, רפאנו השם ונרפא, הושיענו ונבשע, כי תהילתנו אתה. ועליה ארוחה מרפא, כל תחלואנו, וכל מכותנו, וכל מכותנו, כי אל רופא רחמן ויאמן <תאז> אתה. ברוך אתה ה', רופא חולה עמו ישראל, כיוון את זה, בירך את זה, ומה זה כוונה, ובכה שם. מה בורא עולם עושה? אומר, מרן רבנו הגדול, אתה יודע מה בורא עולם עושה? בורא עולם מלקט מכל אחד את הברכה הכי חזקה שלו, את הברכה שהוא כיוון בה הכי הרבה. אז הוא לוקח מפה את האתה חונן, מפה רפאנו, מפה ברכנו, בהתחלה מגן אברהם, שם מודים, ואז עושה מרכיב פאזל שלם של תפילה בכוונה. וזה נחשב כאילו כל המאה האנשים שבבית כנסת התפללו תפילה בכוונה. איך מגיעים לזה? איך זוכים לזה? על ידי התחברות, על ידי חיבור. אומר הרב עובדיה, לכן אנחנו עושים ואומרים שהרי אני אוהב את כל אחד מישראל כנפשי ומאודי. הרי אני מקיים מצוות ואהבת תעריך כמוך, על ידי שאני אוהב את השני, ואוהב אותו כמוני, אכפת לי ממנו, ואני אוהב אותו כנפשי ומאודי. יש פה התחברות של הנשמות, יש פה הצטרפות, וממילא כל התפילות, כל הברכות, מתאגדות לתפילה אחת בכוונה, שעולה עד לרקיע, אין אף אחד בעולם שיכול לעצור אותה, הכל עולה, הכל מגיע לבורא עולם בעזרת השם. אז זהו אם כן פשט ראשון של הזרע שמשון, מה זה אהבתי כי ישמע אדוני את קולי תחנוני? אם אהבתי, אם אני אוהב קול יהודי, אזי בורא עולם שומע את קול תחנוני. זה מסר גדול, תיישמו את זה. תיישמו את זה, צופים ומאזינים יקרים, כל היום, לא רק בתפילה, אבל בעיקר לפני התפילה, לאהוב כל יהודי, להתכוון, להתכוון למה שאנחנו אומרים. נתקדם הלאה לפשט השני, לפירוש השני של הזרע שמשון. אומר הזרע שמשון, תדע לך, יש גמרא במסכת בבא קמא, בדף צדיק בית עמוד א', הגמרא אומרת, כל המתפלל על חברו נענה תחילה, למשל. אתה צריך זיווג. אתה מתפלל, לא נושה אתה. יש לך חבר, גם הוא צריך זיווג. גם הוא מתפלל עצמו, וגם הוא עדיין לא נושה. אתה יודע מה הפתרון? הנה סגולה גדולה, מה אתה עושה? זו גמרא מפורשת. אומרת הגמרא, ראובן התפלל ששמעון, הקדוש ברוך הוא, ישלח לו זיווג. שמעון התפלל על ראובן שהקדוש ברוך הוא שבאה העולם ישלח לו זיווג. כל המתפלל, חברו נענה תחילה, אז גם אתה, גם ראובן יזכה, בזכות שהתפלל שמעון. גם שמעון יזכה, בזכות שיתפלל ראובן. איזה דבר גדול זה? כל המתפלח חברו נענה תחילה, ועל כך אומר הזרע שמשון, זה מה שאמר דוד המלך, אהבתי כי ישמע השם את קולי תחנוני. מתי ריבונו של עולם שומע את הקול שלי? אהבתי. כשאני אוהב את השני, ואיך אני אוהב אותו, לך כמוך, אני מתפאה עליו, והצרה שלו היא כאילו הצרה שלי. זאת אומרת, עזר השמשון אומר פה, לא רק להתפאה עליו כדי להרוויח שאני אזכה לזיווג, או שאני אזכה לבנים או לישוע, לא, אלא להתפאה עליו מתוך הרגשה שאני מרגיש את הצער שלו. לכן כתוב כל המתפלל על חברו, אם אתה צריך זיווג, הוא צריך זיווג. אתה מרגיש את הצרה שלו, אתה יודע כמה כואב לו, כי אתה מרגיש את זה בעצמך, כמה קשה לך בלי זיווג. ואז התפילה שאתה מתפלל עליו, זה הרבה יותר מאשר סתם אדם אחר שיש לו כבר משפחה וילדים, מתפלא על אותו אחד שצריך זיווג. אז אהבתי, אני אוהב אותו, אני אוהב אותו בבחינת ואהבת לך כמוך, אני מרגיש מה מפריע לו, אני מרגיש מה חסר לו, אני יודע כמה כואב לו, וזה כואב גם לי. זה כואב גם לי, ואז אני מתפלל עליו. אז בורא עולם אומר, תראה מה זה, הוא בעצמו אין לו את הזיווג, והוא כל כך מתוך כאב וצער מתפלל על החבר שלו, אני אושע אותו, ואני אושע אותו תחילה. אז אומר רזר השמשון, זה הכוונה, אהבתי כי ישמע אדוני את קולי תחנוני. מתוך שאני אוהב את השני כמוני, ואני מתפלל עליו, אזי הקדוש ברוך הוא שומע את התחנונים. זוהי סגולה בדוקה ומנוסה. ותנסו את זה, צופים יקרים. אם אתם צריכים בנים, אם אתם צריכים זיווג, אם אתם צריכים פרנסה, אם אתם צריכים שלום בית, אם אתם צריכים בריאות, יש כל כך, לצערנו, מקרים קשים של בריאות. אנשים בריאים, חזקים, כמו שור, פתאום כשבר כלי. איך זה קורה? יש דינים, יש גזירות, זה לא פשוט. מה הסגולה? יש לנו סגולה. זה לא סתם סגולה. היום יש הרבה סגולות. זה אומר כך, זה אומר כך. לא. יש פה סגולה שכתובה בגמרא. כל המתפלל על חברו נענה תחילה, אם אתה לא מרגיש טוב, תתפלל על החבר שלך, תתפלל עליו שגם הוא ירגיש טוב. וזה דבר מאוד מאוד גדול, להתפלל על השני, שיהיה אכפת לך ממנו, שיחאב לך, תרצה בישועה שלו, ואז הקדוש ברוך הוא גם אותך יושיע. הלוואי ונזכה בעזרת השם. זהו אם כן הפירוש השני של הזרע שמשון, על הפסוק, אהבתי כי שמע השם את קולי תחיוני, כעת נראה את הפירוש השלישי. ושוב אני אומר, צופים יקרים, תרשמו את הדברים, תאמרו את הדברים, זוהי ההבטחה של הזרע שמשון. הזרע שמשון אומר, מי שידאג לזכור אותי, מי שידאג להזכיר אותי, אני דואג לו. לא. וזה נקרא להזכיר אותו, קודם כל לשתף את התוכנית הזאת, את הזרע שמשון. ברור השם, יש כל כך הרבה אנשים שצופים בנו כעת, וצופים בשידורים החוזרים של התוכנית הזאת, והכל, כל העניין פה כדי לזכות את הרבים בסגולה העצומה הזו, שבזכותנו נושעו כל כך הרבה. נושעו כל כך הרבה, ואנחנו רוצים רק ישועות לעם ישראל. יש לנו פה סגולה עוצמתית של הזרע שמשון, לכן תרשמו את הדברים, תגידו אותם, תפיצו אותם. כל כך חשוב, כל כך גדול הדבר הזה. אז אם כן, הפשט השלישי של הזרע שמשון, הוא אומר, כשאני אוהב כל ישראל כמוני, אם כן, אני מתפלל כל תפילותיי בלשון רבים. ידוע שיש עניין גדול שאדם לא יתפלל בלשון יחיד. אפילו כשאתה לא נמצא בציבור, אפילו כשאתה נמצא נגיד בבית לבד, אפילו לא יצוייר שעכשיו אתה בבית כנסת לבד, אין אנשים. כשאתה מתפלל, אל תתפלל בלשון יחיד. אל תגיד אלוקיי ואלוקי אבותיי, אל תגיד אני. תגיד אלוקינו ואלוקי אבותינו, תגיד אנחנו. תמיד תשתף את עצמך עם הציבור, למה? הרעיון הוא כזה, כשאתה מזכיר בלשון יחיד, הרי בשמיים מדקדקים, בוחנים את הבקשה שלך. רק כשאתה מדג... אומר בלשון יחיד, הם אומרים, בסדר, הוא יחיד. יחיד, הכוח שלו לא גדול. בודקים בו, בודקים את התיק שלו, מפשפשים ממעשיו. אבל כשאתה כולל את עצמך בלשון רבים, אפילו שאתה יחיד, אבל היות והלשון היא לשון של רבים, מתייחסים אליך כמו רבים. ואז הדין הוא אחרת. ואז זה מסוגל יותר שהבקשה שלך תתקבל. ולכן הוא אומר, אהבתי, ברגע שאהבתי, מה זה אהבתי? ברגע שאני לא אוהב רק את עצמי, אני לא חושב רק על עצמי, זה לא רק אני ואני ואני, אלא אני מתפלל תמיד בלשון הכלל, אנחנו ואלוקינו, תמיד בלשון רבים, אזי ישמע השם את קולי תחנוני, כי אני מתפלל בלשון רבים, כך אם כן אומר הזרע שמשון. אתם יודעים, צופים יקרים, אנחנו נמצאים כעת בימים שלאחר פסח, ימי הספירה. ימי ספירת העומר, וימים שגם קוראים בהם פרקי אבות. אנחנו נוהגים לקרוא אה, פרקי אבות מדי אה, שבת. פרקי אבות, היסוד שלהם הוא יסוד אחד, עניין של מידות טובות. זה בעצם בין אדם לחברו. בין אדם לחברו, כמה חשוב הדבר הזה. הנה, מנהגי ה... אבלות שאנחנו נוהגים בהם בימים הללו, לא לשמוע עם מוזיקה ולא להתגלח ולא להסתפר ודברים כאלה ואחרים. הכל נובע מעניין של מידות טובות. כל הדבר, כל הטרגדיה הנוראית הזאת של 24 אלף, 24 אלף גדולי דור עצומים, תנאים קדושים, שמתו הכל בעניין שבין אדם לחברו, וגם לצערנו הגאולה שלנו, הגאולה שלנו מתעכבת בגלל בין אדם לחברו. קצת ויתור, קצת הבלגה, קצת אהבה, קצת הכלה, קצת להשקיט מחלוקות, קצת להתפייס, רק זה יביא משיח. עם ישראל כל כך סובל, עד מתי? מתי נקום ונבין ונפנים שה, שהכל זה בגללנו, הכל זה מעשה ידינו? די, אי אפשר. זה הכל עניין של מידות טובות. ופה נראה איזשהו דבר מאוד מעניין בהקשר לזה. אתם יודעים שיש עניין של הלשון הרע. לשון הרע זה עבירה מאוד חמורה. כתוב שאפילו על ג' עבירות חמורות, שזה עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים, הקדוש ברוך הוא לא מעניש את האדם בעולם הזה. רק בעולם הבא. לשון הרע, הקדוש ברוך הוא מעניש את האדם גם בעולם הזה. כך כתוב המדרש. למה? כי זה בין אדם לחברו. בין אדם לחברו, בורא עולם מקפיד מאוד. אנחנו רואים שאדם שמדבר לשון הרע, הקדוש ברוך הוא מעניש אותו בצרעת. בנגעים, בהתחלה, ראינו את זה לפני כמה פרשות, בנגעים, בהתחלה נגעים בבית שלו, אחרי זה בכלים שלו, אם הוא לא מבין את הרמז אז בבגדים שלו, וגם אם זה לא עזר, אז בגוף שלו, השם ישמור, רחמנא ליצלן. מה העניין של הנגעים? מה זה קשור ללשון הרע? חשבתם על זה פעם. מה הקשר בין נגעים לבי לשון הרע? אז יש בספר אמרי נועם, לצדיק האלה הרב יורם אברג'ל, זכר צדיק לברכה, ספר נפלא ביותר, הספרים שלו, התורה, שמורנו ורבנו הרב אברג'ל, זכר צדיק לברכה, כמים קרים לנפש עייפה ויש פה, זה נמצא דווקא פרשת מצורע, הוא מביא שם את דברי האדמו"ר הקדוש, רבי נחום מצ'רנוביל, הוא אומר דבר מאוד מעניין. הוא אומר, נגיד את זה במילים שלנו, הוא אומר, תדע לך שהקדוש ברוך הוא, יש לו תענוג, תענוג, עונג מכל יהודי. ואפילו היהודי הכי רחוק, שכשאתה רואה אותו, אתה אומר, מה הקשר בינו לבין יהדות? גם היהודי הכי רחוק, יש לבורא עולם עונה גדול ממנו. כן, כפלח הרימון רקתך, אפילו רקנים שבאך מלאים מצוות כרימון. וכשאתה מדבר לשון הרע, אפילו על אמת, הרי לשון הרע זה על אמת, מוציא שם רע זה על שקר. אתה באמת אומר לשון הרע אמיתי, אתה אומר, כן, הוא מחלל שבת. כן. מה אתה חושב שקדוש ברוך הוא לא יודע את זה? אבל עכשיו הפכת את העונג שיש לבורא עולם מאותו יהודי, הפכת את העונג לנגע. אז בגלל שעשית, בגלל שהפכת את העונג של בורא עולם לנגע, הקדוש ברוך הוא מביא עליך נגעים. אתם מבינים מאזינים יקרים? אתם מבינים צופים יקרים כמה חמור לשון הרע? שאתה הופך את העונג של בורא עולם לנגע, אז מביא הנגעים? השם ישמור לא יבוא ולא יהיה. כמה צריך להיזהר בדבר הזה? וזה עניין של ואהבת לך כמוך. זה עניין של ואהבת לך כמוך. היה צדיק וקדוש בשם רב אריה לוין. הוא זכה לגילוי אליהו. הוא היה חמיב של הגאון הרב אלישיב, זכר צדיק לברכה. קירב מאוד את אסירי המחתרות שהיו בזמן המנדט הבריטי. אהב כל יהודי באשר הוא. היה יהודי אחד שרב אריה לוין קירב אותו. והיהודי הזה לאט לאט התחזק והחל אפילו לשים כיפה על ראשו. אבל אשתו הייתה ממש נגד, אשתו התנגדה לדבר. היא אמרה לו, זה לא יפה לך, ואתה מכוער, וזה מבגר אותך. ממש ככה דיברה אליו, ולא יפה. והוא הוריד את הכיפה. יום אחד הוא הולך ברחוב, והוא מבחין מרחוק ברי לוין, שהולך לכיוונו. הוא מיד עבר למדרכה השנייה, לצד השני של הכביש, שחס ושלום, רבי בריה לא יראה אותו, אבל רבי בריה כן ראה אותו, וגם הוא עבר לצד השני. היהודי הזה הבין שאין לו אפשרות, וכנראה שהוא הולך להיפגש איתו והתמלא בבושה. איך אני יכול להיפגש ברב אריה כשעכשיו אני בלי כיפה? הורדתי את הכיפה, ואז רב אריה מגיע ומחבק אותו ומנשק אותו, ואמר לו, כל כך התגעגעתי אליך, איפה היית? היית חסר לי מאוד. והוא התחיל להצטדק, והוא אמר לו, כבוד הרב, אני ממש מתנצל, אבל לא נעים לי. אני, אני שמתי כיפה, ועכשיו הורדתי אותה, ואני לא יודע מה לעשות, ולא נעים לי מהרב, שהרב רואה אותי ככה. ואז רבי ברי לוין אמר לו משפט, שימו לב למשפט, זה צריך לחדור לנו לנשמות עמוק עמוק ולהישאר כל החיים בלב שלנו. הוא אמר לו, תראה, אתה רואה אותי, אני נמוך, אני לא גבוה, אני לא רואה מה יש לך מעל הראש, אני לא מגיע לשם, אני נמוך. המקסימום שאני רואה זה את הלב שלך. ואני רואה שיש לך לב טהור, לב זך, לב עם מידות טובות. אתה יהודי צדיק, בורא עולם אוהב אותך, ואם בורא עולם אוהב אותך, אני, אריה לוין לא אוהב אותך. ואז שוב חיבק ונשק אותו. אותו יהודי, כשהוא הרגיש את החום הממיס של רב אריה לוין, הוא החזיר את הכפה, התחזק, גם אשתו התחזקה. היה להם, ברוך השם, בית של תורה, של מדוות של ילדים טובים וצדיקים. זהו הכוח של אהבת ישראל. לעולם אין להרחיק אף יהודי. מי אנחנו שנגיד, ההוא ככה והוא ככה? אנחנו צדיקים? אנחנו יכולים לקטלג מישהו? אם בורא עולם אוהב כל יהודי, איך שאומרים הצדיקים? בורא עולם אוהב כל יהודי כמו, כאילו היה זה תינוק שנולד להורים שלו בגיל 100. עד כדי כך, כמה הם אוהבים אותו? בורא עולם הוא עוד יותר, כל יהודי, אפילו רשע הכי גדול. אז אנחנו יכולים להגיד, זה רשע וזה צדיק? איך שייך בכלל? איך שייך כדבר הזה? היה בזמנו הרבי מלובביץ', הרבי מלובביץ', זכר צדיק וקדוש לברכה. היו מגיעים אליו מכל העולם ועומדים בתור שעות על גבי שעות כדי להתקבל אצלו לברכה. הייתה אישה שהגיעה לשם, הרבי כבר היה בשנות ה-80 לחייו, והיא מחכה כמה שעות בתור. והיא רואה שהרבי עומד והיא אומרת, לא אומרת לעצמה, היא לא מבינה, היהודי המבוגר הזה, איך הוא עומד כל כך הרבה זמן על הרגליים? איך הוא לא מתי... מתעייף? איך הוא לא הולך לנוח באמצע? ומרוב שזה תפס אותה, השאלה והתמיהה הזאת, זה מה שהיה לה לשאול את הרבי כשהיא הגיעה, היא הגיעה בכלל לעניין אחר, לברכה, אבל היא אמרה לו, רבי, איך אתה מחזיק מעמד? איך אתה לא מתעייף? ואז הרבי אמר לה משפט ענק, הוא אמר לה, תדעי לך, כשסופרים יהלומים, אף פעם לא מתייאשים. כשסופרים יהלומים, אף פעם לא מתעייפים, אף פעם לא קשה. אף פעם לא רוצים להפסיק. אבל יש פה עומק במשפט הזה של הרבי. הרי אם אתה סופר יהלומים והם לא שלך, אתה כן מתעייף, כי זה לא שלך, אתה לא שמח בזה. אבל הרבי הרגיש שכל יהודי זה יהודי שלו, שיש לו חיבור בנשמה לכל יהודי. אז כשהיהלום הוא שלך, כשאתה מחובר ליהלום הזה, ודאי וודאי שאתה אף פעם לא מתעייף. וזוהי צריכה להיות ההסתכלות שלנו על כל יהודי באשר הוא. ואהבת לרעך כמוך, גם אם הוא רחוק, גם אם הוא לא קרוב. כמוך, גם אם הוא לא נראה כמוך, גם אם הוא לא חושב כמוך, גם אם אין לו לא כיפה בכלל. ולמה? כי הוא גם בדיוק כמוך, נשמתו חצובה, מתאר על לגיסי הכבוד ובורא עולם. יש לו עונג גדול ביהודי הזה. אז אם בורא עולם אוהב אותו, איך אנחנו הקטנים לא נאהב אותו? כמה חשוב הדבר הזה, כמה חשוב להסתכל. על הדברים הללו בצורה כזאת. והרב אברג'ל מביא, הוא אומר, אהוב יהודי, הוא מביא פה משפט, שהוא כותב על זה, שזהו כלל בשמיים, שימו לב לכלל הזה. הוא אומר, אהוב יהודי, והשם יתברך יאהב אותך. עשה טובה ליהודי, והשם יתברך ייטיב עמך. קרב יהודי, והשם יתברך יקרב אותך. חס ושלום, לא להרחיק. חס ושלום, לא יהיה כדבר הזה. אדרבה. לקרב כל יהודי, אבל כל יהודי באשר הוא. צופים יקרים, אני רוצה לספר לכם סיפור נפלא ומדהים על אהבת ישראל, על מורי ורבי הגאון הצדיק, רבי יעקב אדלשטיין, זכר צדיק לברכה. כידוע לכם, הרב היה רבה של רמת השרון, שם הוא היה מתגורר, אבל הוא היה מגיע גם לבני ברק. הוא היה בבית הדין של הרב קרליץ, רב קהילת גם, שכונת, רב שכונת נאות יוסף בבני ברק, ראש ישיבה בכמה וכמה מקומות, גם בישיבה שבה אני למדתי, והיו נהגים, אם זה נהגי מוניות או נהגים כאלה ואחרים, שהיו מסיעים את הרב מרמת השרון לבני ברק וגם בכיוון ההפוך. יום אחד הרב היה צריך לשבות בשבת בעיר בני ברק, והגיע נהג מונית, נהג מונית להסיע את הרב. ממש היה פלא שמה, שאותו נהג מונית בא, כאילו זה עתה הוא יצא מחוף הים, מכנסיים קצרים ובלי חולצה ואפילו לא גופייה, חלק עליון ערום לגמרי. איזו בושה. אבל הרב נוסע איתו, הרב לא מרחיק אותו, הרב לא מתבייש לעלות לרכב, אבל כאן לא מסתיים הסיפור. שימו לב, שימו לב איזו עוצמה, מה זה רב גדול בישראל? מה זה מידות? מה זה לך כמוך? אותו נהג ראה Ee, שהרב, יש לו תיקים, צריך להעלות את התיקים לבית, שבו הוא, הוא התארח. ואז הוא אמר, כבוד הרב, אני אעלה לך את התיקים. באמת, התחיל לעלות ועזר לרב. ואז כשהוא סיים, הרב עמד מולו, אמר לו, תודה רבה לך, עזרת לי מאוד, שתהיה לך שבת שלום, אבל יש לי בקשה ממך, תברך אותי. כן, כן, תברך אותי, כך הוא אמר לו. אותו יהודי היה בהלם, הוא ידע איך הוא נראה. והוא ידע מי זה אדם שעומד מולו. אני אברך את הרב? מי אני שיברך את הרב? אמר לו, כן, אתה תברך אותי. אני רוצה ברכה ממך. אתה יהודי קדוש, יש לך נשמה גדולה, תברך אותי. ואז צופים יקרים, הוא שם את הידיים על הראש של הרב, אותו אדם. תנסו לתאר את המחזה הזה. נכנסיים קצרות, בלי שום בגד לאחל לגוף העליון, מברך את הגאון הצדיק הרב אדלשטיין. זה בלתי נתפס התמונה הזאת. כמה שאני מנסה לחשוב על זה, זה בלתי נתפס. אבל זה לא הסתיים כאן, כשכל הבני ברקים שם ראו את המחזה הלא רגיל, לא הגיוני הזה, של אותו יהודי שמברך את הרב. כולם ירדו מהדירות, כולם ירדו מהבתים, ועמדו בתור שעה ארוכה כדי לקבל ברכה, לא מהרב אדלשטיין. כמובן שגם ממנו הם זכו לברכה, אלא מאותו נהג מונית ערום למחצה. נו, אתם מבינים, אנחנו מבינים מה זה אהבת ישראל, מה זה לאהוב, אנחנו יכולים לאהוב כל יהודי, אבל לא ברגע שזה בא ומבייש אותי, או גורם לי לאיזושהי נעימות. יש לך פה רב בישראל, עומד לידו אדם שהוא כמעט ערום, ומבקש ממנו ברכה. זוהי גדלות. זוהי אהבת ישראל. כך נהיים עמוד התפילה של הדור, כך נהיים עמוד הברכות של הדור, כמו שהיה מורי ורבי, על ידי זה שאתה אוהב כל יהודי, אבל כל יהודי באשר הוא, והלוואי באמת שנזכה לאהוב ככה כל יהודי, לפתוח את הלב לכל אדם, לכל אדם, לכל איש מישראל, ואפילו הרחוק ביותר. אתם יודעים, יש, יש הרבה חיילים שנהרגו על קידוש השם, בקרבות, במלחמות. יש uh, יום הזיכרון לחיילי מערכות ישראל ונפגעי האיבה, זה בשבוע הבא. ופה אני, אני חייב לספר משהו בהקשר על זה, וזה מתחבר לכל ה, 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 כל מה שדיברנו עד עכשיו. היה בזמנו הגאון, הגאון הרב שלמה זלמן אוירבך, זכר צדיק כברכה. איזו עבד ישראל פעמה בליבו. איך היה אוהב כל יהודי, חוץ מהגאונות שלו בתורה, שזה דבר עצום לכשעצמו. אבל גאונות בתורה... לא מספיקה, הכל נובע מתוך מידות טובות ומתוך אהבת ישראל. יום אחד הגיע אליו לירושלים יהודי שרצה ברכה לישועה. והרב אמר לו, אתה בא לבקש ממני ברכה? ממני אתה מבקש ברכה? תלך פה להר הרצל, שם הגבורים חיילים צעירים שנהרגו על קידוש השם. הם קדושי עליון, אין מישהו שעומד במחיצתם. הם במקום גבוה בגן עדן, מהם תבקש ברכה. על קברם תתפלל ותבקש שבורא עולם יושיע אותך. הם הצדיקים, הם אלו שכוחם מסוגל, מהם תבקש ברכה. איך אנחנו מבינים דבר כזה? זה כוח של אהבת ישראל, לראות כל יהודי באשר הוא. הרי יהודי שנהרג בגלל שהוא יהודי, לא משנה מה היה מצבו הרוחני, הוא קדוש עליון, אין שום בריאה יכולה לעמוד במחיצתו. אז איך כשהוא בחיי חיותו, אני יכול לזלזל בו? אתה יכול לבוא ולהגיד, לא, ההוא ככה, זה הכיפה שלו היא ככה, או זה בכלל בלי כיפה. מי אנחנו? מי שם אותנו שנקטלג אדם כזה או אחר? אנחנו טובים? אנחנו מושלמים? אנחנו צדיקים? אם אנחנו באמת צדיקים, לא היינו מדברים על אחרים, לא היינו פוסלים אף אחד אחר. אלא מה, אנחנו לא כאלה מושלמים. אז מי נתן לנו את היכולת ואת האפשרות ואת האישור לדבר על מישהו אחר? ההפך, כאיש אחד בלב אחד. לאהוב כל יהודי באשר הוא, ולהבין שכל נשמה, כל יהודי, חלק אלוק עמימהל. לאהוב אותו, להבין אותו, לקרב אותו, ובעזרת השם, על ידי קירוב הלבבות, על, על ידי החיבוב, על ידי האהבה, ככה זוכים באמת לקרב כל יהודי ויהודי, וזה דבר מאוד מאוד חשוב. אנחנו הרי צופים יקרים, אנחנו צועדים לקראת מתן תורה. מתן תורה. כדי לקבל תורה, יש 48 קניינים. 48 קניינים של התורה הקדושה. וכתוב, לפני מתן תורה, וייחן שם ישראל כנגד ההר. וייחן, מה זה וייחן? שון יחיד. צריך להיות כתוב ויחנו. אומר רש"י, כאיש אחד בלב אחד, אומר הגאול מבינה, תדע לך. כדי לקבל תורה, כדי לזכות למתן תורה, צריך אהבת ישראל, צריך אחדות. והגאון מווילנא מסביר דבר מאוד יפה. אנחנו יודעים, יש בפרק שישי של פרקי אבות, 48 קניינים, 48 קניינים שהתורה נקנית בהם. במי יש את כל הקניינים? מי יכול לזכות לכל הקניינים? קשה מאוד, זה רק תנאים, קדושי עליון, היה להם את כל העניינים. איך אנחנו נזכה לדבר הזה? אלא מה אומר הגאון מווילנא, כל יהודי, שימו לב, שימו לב, צופים יקרים, כל יהודי יש לו קניין אחר. זה יש לו קניין של שמיעת האוזן, זה בינת הלב, זה המכיר את מקומו. כל אחד יש לו משהו אחר. ועל ידי שאנחנו מתאחדים, אז אנחנו בעצם מרכיבים פה את כל 48 קניינים. פאזל כזה שכל 48 קניינים ביחד, נו. אז על ידי זה, זה נחשב שלכל אחד יש את כל 48 קניינים. אם אנחנו לא באחדות, אם אנחנו לא אוהבים אחד את השני, אז אנחנו בפירוד. אין בו חיבור של 48 קיינים. אז גם לא זוכים לתורה, ולא זוכים לברכה, כי בלי תורה אין ברכה. אבל על ידי שיש אחדות, יש תורה, ועל ידי שיש, שיש תורה, יש ברכה. ואיך יש, ואיך יש תורה? על ידי שמתאחדים, וכל אחד מביא את הקניין שלו, את הקניין הרוחני בתורה שלו, את הביטוי העצמי שלו בתורה הקדושה. רק על ידי זה אפשר לזכות, אפשר לזכות לדבר כזה גדול כמו התורה הקדושה. כתוב הרי שבקריאת ים סוף, אז המלכים אמרו, מה זאת אומרת? הללו עובדי עבודה זרה, והללו עובדי עבודה זרה, בורא עולם, איך יכול להיות שאתה הולך לעשות כזה נס ולהטביע את מצרים בים? הרי גם היהודים, גם העם שלך, הבנים שלך עובדים עבודה זרה. שואל המשך חוכמה רבי מאיר שמחה, הכהן מדווינס, הוא אומר, אני לא מבין את זה. איפ, מה, מה נזכרתם המלכים לקטרג עכשיו? איפה הייתם במצרים? במצרים היו עשרת מכות. אז עשר מכות מאוד מאוד קשות, במצרים נהרגו המון המון מצריים, למה שם אז לא שאלתם? הללו עובדי עבודה זרה והללו עובדי עבודה זרה. שימו לב לתירוץ של עמש רוחמה. אומר עמש רוחמה, תדע לך, כשעם ישראל היו במצרים, הייתה ביניהם אחדות. זה יש תנא דבי אליהו. תנא דבי אליהו אומר, כתוב בירמיהו בפרק ב': כה אמר השם, זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת קלולותייך. מה זה חסד נעורייך? אומר בתנא דב אליהו, תנא דב אליהו, זה אליהו הנביא, אומר תדע לך, שעם ישראל שהיו במצרים, כרתו ברית חסד, כרתו ברית לעשות חסד, אחד עם השני, כי הם ידעו שרק זה מה שיחזיק אותם, ובזכות זה הם נגלו. זה מה שהקדוש ברוך הוא אומר, זכרתי לך חסד נעורייך, החסד שעשית, ואחד עם השני. אז עם ישראל, כשהיו במצרים, הייתה ביניהם אחדות, גם אחדות של חסד, גם אחדות של... איש אחד בלב אחד, ובזכות זה נגלו. כשיש אחדות, אין קטרוגים. כשיש אחדות, לא אומרים, עלה לו עובדי עבודה זרה ועלה לו עובדי עבודה זרה. אבל אחרי זה, שבאו לים, לים סוף, אז שם כתוב בינותם בנוזיאל, שנחלקו לכיתות. אלה אמרו, בואו נחזור למצרים, נשתעבד. אלה אמרו, נילחם במצרים. אלה אמרו, נתפלל. אלה אמרו, ניפול לתוך הים. אה, יש מחלוקת? כשיש מחלוקת, אז פותחים את התיקים. ואז רואים באמת מה קורה, והאם ראויים לעשות להם נס. אם כן, אנחנו לומדים מכאן דבר גדול. אנחנו רוצים גאולה, אנחנו רוצים ניסים, אנחנו רוצים ישועות, אנחנו גם צריכים לעשות מעשים. והמעשים הם, ואהבת וא לרעך כמוך, כפי שדיברנו לאורך התוכנית הזאת, לאהוב האחד את השני, לכבד אחד את האחד השני, ואהבת לרעך גם אם הוא לא כמוך, תאהב אותו. תכבד אותו, אם הוא עשה לך עם איזה משהו, אז תדון אותו לקו זכות, ותחשוב אולי מה שהוא עובר עליו, ולכן הוא עשה מה שהוא עשה. ועל ידי שאנחנו שניג... נדון אחד לשני לקו זכות, על ידי שנאהב אחד לשני על ידי שנתחבר אחד לשני, על ידי שנהיה באחדות, רק ככה ניגאל בעזרת השם. תודה רבה לרבי ניסים דורון, תודה רבה לכם שהייתם איתנו, נשוב ונתראה מרצה השם בשבוע הבא, בראשון בחמש, בתוכנית נוספת של סגולת זרע שמשון. בעזרת השם.